לא ציפינו לפתיחה כזו, זה בטוח, אבל אנחנו כרגע פחות צריכים להתרכז בפער, 7 או 8 נקודות. אנחנו צריכים להתרכז בערך אנחנו עושים ניצחון ראשון, כבר במשחק הבא, לחבר את הקבוצה כמה שיותר. אני חושב שזה הזמן שלנו, השחקנים, לקחת על עצמנו יותר, יותר אחריות, להוציא את הקבוצה מהמצב שהיא נמצאת היום, ולהתרכז כבר במשחק הבא, איך אנחנו עושים ניצחון. החצי ראשון היה לנו חצי לא רע בכלל, אני חושב שהיה לנו חצי טוב אפילו. ההרחקה ברור שעשה לנו את המשחק, אבל זה כדורגל, נלחמנו, בסך הכל הוצאנו נקודה ב10 שחקנים, שזה לא פשוט. אבל אני חושב שהראש שלנו כבר צריך להיות במשחק הבא. תקן את הדברים הפחות טובים שעשינו היום, ולעשות את כל המאמץ במשחק הבא ולעשות ניצחון. ברור. ברור שתמיד רוצים לנצח, אבל אם ניכנס לנתח את המשחק עצמו. עד ההרחקה הייתה שליטה שלנו, גם קצב המשחק. היינו אמורים, דרשתי למצוא יותר אפשרויות לייצר מצבי הפקעה. ואין ספק שההרחקה שיבשה לנו את המשחק, אחר כך כבר הסתיים יותר. שיחקנו יותר על מתפרצות מאשר ללחוץ עם כל השחקנים קדימה. מאכזב, לנקודה אחת מתוך 9 מאוד מאכזב, בגדול. אין מה להגיד כשהתוצאות הן כאלה. אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו מנצחים קודם. ואז להסתכל על מי מעלינו ומה הקבוצות אחרות עושות. צריכים לעלות ולנצח, לא רק לשחק טוב. כל המחמאות של כביכול משחקים טוב, אבל לא מביאים תוצאות, זה לא שווה כלום. אנחנו נצטרך לשפר את המשחק שלנו, את המחויבות גם כן. כן, אז הצעירים מגיעים בזמן. וצעירי, כן, הם מגיעים. אנחנו מההתחלה דיברנו על זה שאנחנו מחפשים קשר אחורי וגם על בלם שלישי. חודשיים אנחנו מדברים על זה. עכשיו זה הגיע אמנם לקראת סוף העברות, אבל זה חשוב להתחזק, להביא אנרגיות חדשות לקבוצה, שתהיה תחרות יותר חזקה. כדי נוכל להרים את הקבוצה הזאת, וכי מכבי חיפה עם נקודה מ9, אז מאכזב מאוד.